שלום, תודה שחזרתם אלינו לחדשות שדה בוקר. לאחר שטהר עברה טסט ראשון ופרשת הבקתות נרגעה, אנו עוברים לנושא חדש ומרתק. הבחירות לעד לא ידע, המתרחשות במחזור ל"ו. ועכשיו נעבור לכתב השטח שלנו, אביתר שואלי, לפרטים נוספים. אתה יודע למה זה קרה? אלישע, אתה יודע למה זה קרה? תודה, לא? אני אביתר שואלי ואני נמצא פה ברבינות, ביתם של מחזור ל"ו. מחזור ל"ו נמצא כרגע בבחירות לעד לא ידע. אנחנו פה כדי לסקר את המולת הבחירות. בואו איתי! הנה חברי מחזור ל"ו מדסקסים על הבחירות המתקרבות לעד לא ידע. אנחנו פה עם אופק ממחזור ל"ו. אופק, מה אתה חושב על הבחירות המתקרבות? זה מרתק אותי השילוב של הכיף עם הרצינות, ואני אוהב את מערך הבחירות שהולך בשכבה שלנו עם תעודות זהות ומספרי הברזל. אני חושב שזה מאמת את הבחירות וזה מוסיף המון. תודה רבה אופק. אבל נלך לעוד אנשים. שלום, אנחנו פה עם אלצ'קו, מתמודד לוועדת פרסום. אלצ'קו, מדוע אתה חושב שוועדת פרסום היא הכי טובה? אני חושב שזה הדבר הכי חשוב לעד לא ידע. האם אתה חושב שאתה תצליח להתקבל לוועדת פרסום? מה אתה אומר על פרשת השחיתויות שאומרים שאתה קונה קולות בעזרת שירותי מין של נשים? לא קיים. אנו נאלצים להפסיק את שידורנו בשל... כן, די, אנחנו פה עם המתמודדת רותם לוין. רותם, מדוע את רוצה להיות יו"ר שכבתי? אני רוצה להיות יו"ר בית ספרי. צודקת בהחלט. רותם, האם את חושבת שהעובדה שאת מיובלים תשפיע על מצע הבחירות? רק... מהו מצע הבחירות שלך, רותם? שיהיה כיף. מה את אומרת על השחיתויות, על פרשת השחיתויות שיש עם מועדון י"ב ואיתך? אני מכחישה כל קשר. אנחנו כאן עם האזרחים משכבת ל"ה, אביאל ופונסי. מה קורה? לאיזה מין המתמודדים לרשויות אתם חושבים להצביע? לשחורים. אני לא מצביע לאף אחד, אבל השיטה הזאת גם ככה חרא. דיקטטורה הכי טוב. מה אתם אומרים על השיטה החדשה? חרא גדול. מקווה שמישהו ימציא אותה, ימצא את עצמו מהר מאוד מחוץ למקום הזה. לא נכון, זה אחלה שיטה. אחלה שיטה. גם זה את השכל. לא, אתם מה תקשיבו לו? סיפרו את פיכם, תודה. מה אתם אומרים על פרשת השחיתויות במועדון י"ב ורותם לוין? כל הכבוד להם, הם היו אנשים טובים, הם עשו את המלאכה. כל הכבוד. מה זה משנה? שיקחו איזה כמה חמצוצים על הצד, כל עוד הם מנהלים כמו שצריך? שיקחו! מה הבעיה? תודה רבה לאזרחים משכבת ל"ה. צ'ה, מהי עמדתך לגבי הבחירות? רגע, מתי? תודה רבה, צ'ה. אנחנו כאן עם ליפשיץ, מנהל הפנימייה. ליפשיץ, מה אתה חושב על הבחירות הקרובות לעד לא ידע? מרגש מאוד. אוקיי, ליפשיץ, מה אתה חושב? איזה שכבה יש את הסיכויים הכי טובים? ל"ו. צודק בהחלט. מה זה, מצלמים פה? מה זה, טלוויזיה? מצלמים אותך? נראה לי, כן. ליפשיט, אתם יודעים מה זה? אתם יודעים איזה הבן אדם הזה? זה הבן אדם הכי גבר בעולם. אין יציאה בלילה שהוא לא יתפוס, אין דבר כזה, באמת, זה בן אדם הזיה. וכאן אתם יכולים לראות את מדגם הבחירות שלנו. לפי הסקרים ישנה תחרות קשה בין המתמודדים, אך צ'ה מוביל בגדול. הנושאים אשר על הפרק הם רסטפארי ואינדיאנים, אך צ'ה שוב מוביל בגדול. וההתלבטות הקשה ביותר של השבוע היא רותם לוין נגד אלצ'קו, אך צ'ה שוב מוביל בגדול. אכן חדשות מעניינות. תודה לך אביתר שואלי, ותודה לכם צופים. אני הייתי אלון אליעזר, ואתם צופים בחדשות שדה בוקר. ואל תשכחו לבחור נכון.